בקטנה, קונטור באף, אף אחד לא שם לב ששמתי. למה חשבתי שאני יכולה לשים מאסקרה בעזרת האצבעות שלי? היי לכולם, ביום חמישי שמח, איזה כיף שחזרתם לערוץ שלי. היום אנחנו הולכים לעשות אתגר. אני חשבתי על האתגר הזה ביום שבו אני ואמיר טסנו לפראג. מי שצופה בערוץ הוולוגים שלי יודע שהיה לי כזה יום עמוס, ושכזה חצי צילמתי סרטונים, חצי ארזתי את המזוודה, הייתי כזה ממש עמוסה במלא דברים, ואז הגעתי לשלב שבו ארזתי כבר את כל מברשות האיפור שלי, והייתי צריכה להתיישב לצלם סרטון, ועדיין לא התאפרתי, ולא היו לי מברשות. ואז פתחתי את המזוודה, והוצאתי את המברשות וזה, ואז אמרתי, זה יכול להיות ממש מגניב אם אני אצלם אתגר של איפור בלי מברשות. לפני שאנחנו נתחיל באתגר, אני רק אגיד לכם שאם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, אז זה הזמן ללחוץ על הכפתור האדום שיש כאן למטה שרשום עליו סאבסקרייב או יירשם כמנוי. תהפכו להיות חברים הכי טובים שלי, תהפכו להיות חלק מהמשפחה המהממת שלנו, ויאללה, בואו נתחיל באתגר. אגב, תסלחו לי על איך שאני נראית, אני כאילו עם דלקת בשיני בינה, אני על אנטיביוטיקה, אני לא במצבי, אני לא במצב הכי טוב שהיה לי. אני מתחילה עם פריימר, ופריימר זה הכי קל לעשות בלי מברשות, כי גם בחיים האמיתיים אני לא באמת משתמשת במברשות, אז זה סבבה. מתחילה בפריימר שלי, אני שמה אותו בתפיחות על כל האור שלי, כי אני למדתי שלא אמורים למשוך את האור יותר מדי, ושזה יעשה קמטים לטווח ארוך, אז אני רק תופחת. בשלב הבא אני הולכת להשתמש במייקאפ. פעם כל הזמן הייתי שמה, כאילו לפני שנים, כן? הייתי שמה כל הזמן מייקאפ עם הידיים עד שהבנתי שיש כזה דבר שנקרא מברשות איפור. אז זה לא אמור להיות לי כזה מוזר, אבל המון זמן לא עשיתי את הדבר הזה. אומייגאד, נראה לי גם המייקאפ בעיר לי מדי, או שהפנים שלי אדומות מדי, כי אני כל הזמן מקנחת את האף. כאילו לא כזה נורא, כי פעם כן הייתי שמה ככה מייקאפ על הפנים שלי. יש גם מאפרים מקצועיים שעד היום משתמשים בידיים שלהם, שאומרים שזה כאילו, שזאת השיטה. צריך ממש לשים לב לכל הנקודות והדברים הקטנים בפנים, כי זה יכול לעשות ממש כזה טביעות אצבעות של מייקאפ, ואז זה לא נראה טוב. אני הולכת להשתמש ב-3-in-1 פאונדיישן של מקס פקטור, שזה אחד המייקאפים פלוס קונסילרים האהובים עליי לאחרונה. כאילו יש בו גם פריימר, גם קונסילר, גם מייקאפ, כזה אפשר להשתמש בו להכל, ואני ממש ממש אוהבת אותו. אני הולכת לנסות לחסות איתו את הכאויות שלי פלוס הדמומיות מסביב לאף, ואני משתמשת בתפיחות כזה כמו שהייתי משתמשת בספוגית או במברשת מסביב לעיניים. עכשיו נראה לי שאנחנו סבבה, המצב לא כזה נורא. אני, הכי מעניין אותי מה הולך לקרות עם גבות, זה כאילו הדבר שהכי מסקרן אותי. אנחנו נעבור לפודרה, פודרה בתפזורת, וזה הולך להיות קשה. נגיד אני מניחה קצת פודרה על היד, ועושה כאלה. אוקיי, זה הדבר הכי מוזר שעשיתי בחיים שלי. קבע אותה מתחת לעיניים ככה. האמת שזה מרגיש סבבה, השאלה היא איך זה נראה. אומייגאד. אוקיי. זה בסדר, זה לא כזה נורא. נעבור לשלב יותר קשוח, והוא ברונזר, ברונזינג פאודר של מקס פקטור, ונתחיל להניח אותה עם האצבע. אגב, כל המוצרים שאני משתמשת בהם בסרטון הזה הם מוצרים של מקס פקטור, בגלל שהסרטון הזה הוא בשיתוף פעולה עם מקס פקטור. כמובן שלצורך איפור או לאתגר הזה בעיקר, אתם יכולים להשתמש בכל מוצר שיש לכם בבית. אני בחרתי להשתמש במוצרים האלה בסרטון הזה, ואתם מכירים כבר את שגרת הסרטוני מקס פקטור שלנו, אז כן, גם בסרטון הזה הולכים להיות 5 זוכים, כל הפרטים הולכים להיות בתיבת המידע, אז אל תשכחו להשתתף בזה. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להיות רשומים לערוץ שלי, וזהו. לעשות הצללות עם היד זה לא כל כך נוח, וזה יוצא די קטמי, אז אני חושבת שבגדול בכללי בעולם הייתי ממליצה על מברשות. אומייגאד, זה נראה ממש רע. גם קצת כזה כאן. אני מרגישה הכי עילגת בארץ. הכי מאתגר. אומייגאד, יצא לי קצת מוגזם מדי באף. אהבתי את המינוח שלה קצת מוגזם מדי, כשיצא לי הכי מוגזם בארץ. בקטנה, קונטור באף, אף אחד לא שם לב ששמתי. עם אצבע אחרת ננסה לטשטש. כן, טוב, זה נראה ממש רע. אנחנו נחליט לצורך הסרטון הזה להתעלם ממה שקורה כאן בקונטור באף, ואנחנו נזרום. אומייגאד, הוספתי בטעות עוד יותר חומר. אני ממש ציפיתי שהאיפור הזה יצא לי עוד איכשהו סביר בקטע שאני אוכל לצאת מהבית. כמובן שהמצלמה נכבתה לי בזמן שאני שמתי את הסומק, ולא הצלחתי לטשטש אותו כמו שצריך. אני די חושבת שלא שמתי כמו שצריך את הפודרה בעזרת הידיים. לשים פודרה בעזרת הידיים זה ממש קשה, ונראה לי שבגלל שלא שמתי כמו שצריך פודרה, אז הסומק ממש נדבק אל המייקאפ, וגם מה שאמור להיות ברונזר
שלא יצא ברונזר ממש טוב. אבל כן, ככה אנחנו נראים בינתיים. עכשיו אנחנו נעבור לשלב שהכי מעניין אותי מכל האתגר הזה. אני הולכת לקחת את הגוון שבו אני משתמשת בדרך כלל לצייר את הגבות שלי, אולי בעזרת הזרת אפילו, אולי בעזרת הציפורן אפילו. ואני הולכת לנסות לעשות גבות שבדרך כלל אני משתמשת בזה במברשת הכי עדינה ודקה בעולם. טיפלה יוצא מהקווים. תשמעו, אני יכולה להיות קארה דלווין כשאני אהיה גדולה. רואים את ההבדל בין הגבות? בעזרת הגוונים השימרים שיש בפלטה שבה אני בדרך כלל משתמשת בגבות, אז אותם אני אשים על העיניים שלי, לעשות כבר צללית כזאת יפה. האמת שצלליות תמיד זורם עם הידיים. בדרך כלל אני אוהבת לשים כזה עם הידיים ואז לטשטש עם מברשת, אבל הידיים לפעמים תופסות פיגמנט הרבה יותר יפה מאשר מברשת. אז יש צלליות שאני אפילו יעדיף להשתמש בידיים שלי, אז זה ממש לא נורא. יש שני דברים שנשארו לנו, אחד ליפסטיק, השני הוא מאסקרה. זה הליפסטיקים הליפפיניטי של מקס פקטור, אני ממש אוהבת אותם, יש עליהם את ה-X הזה פה, לפי דעתי פעם גם היו במומלצים שלי או משהו כזה, אני ממש אוהבת אותם. וגם עם הליפסטיק אני מתכוונת להשתמש ביד שלי, ובכוונה בחרתי בליפסטיק אדום, כי זה הכי מאתגר. יש לו טעם מושלם, הוא מין מנטאי כזה, הוא לא מרגיש כמו ליפסטיק, הוא מרגיש כמו לחות. אני ממש אוהבת אותו. שכן אבל, לשים אותו עם האצבע זה בחירה פחות נכונה. הוא כאילו אדום קטמטם כזה, הוא אפילו ממש כתום. והייתי שמה אותו בעזרת הליפסטיק ולא בעזרת האצבע שלי, הוא לא היה דורש כל כך הרבה עבודה. אבל האמת, תכלס, נראה לי זה השלב שנראה הכי סבבה מכל האיפור עד עכשיו. הליפסטיק נראה אש. אני מתה על הליפפיניטיז האלה של מקס פקטור. הם ממש מנטאיים כאלה, והם ממש כמו ליפסטיקים. אני אנקה שנייה את היד מזה. הם ממש כמו ליפסטיקים, הם שילוב בין ליפסטיק ללחות. הם לא מייבשים את השפתיים בכלל, והם כזה מין סמי גלוסים כאלה, אני ממש אוהבת אותם. השלב האחרון שלנו הולך להיות המאסקרה, וגם במאסקרה אני לא מתכוונת להשתמש במברשת, אז אני אצטרך לוותר על השלב הזה ולעבור לאצבעות שלי. אני הולכת לקחת חומר מכאן ולצבות את הריסים שלי. בסך הכל זה פשוט עושה מלא גושים, בגלל שהאצבעות שלי לא מפרידות כמו הפסים האלה שיש על המברשת של המאסקרה עצמה, אז האצבעות שלי פשוט הופכות את כל הריסים לגוש אחד גדול, אבל מעבר לזה הצלחתי לצבוע את הריסים שלי, שזה כבר משהו. איזה מזל שלא התיימרתי לנסות לעשות אייליינר. ריסים תחתונים. יצא כמעט בסדר, כמעט ולא יצאתי מהקווים. יחסית למה שהלך פה, אני לא חושבת שזה נראה כזה נורא. האמת שהחלק האהוב עליי זה השפתיים ללא ספק. אני גם ממש אוהבת את הליפסטיק הזה באופן אישי, וגם אני באמת חושבת שזה יצא הכי מוצלח. מעבר לזה אני חושבת שהמייקאפ והקונסילר נראים סבבה. הכל התחיל להשתבש עם הפודרה, שאי אפשר לשים פודרה כמו שצריך עם הידיים, ואז אחריה כמובן שהברונזר והסומק נראים על הפנים, בעיקר באזור האף. אם נהניתם מהסרטון אז אל תשכחו ללחוץ על הכפתור האדום שיש כאן למטה, להירשם לערוץ שלי, להפוך להיות חלק מהמשפחה שלי, חלק מהחברים הכי טובים שלי. אני ממש מקווה שנהניתם מהסרטון. תגיבו לי למטה איזה עוד אתגרים הייתם רוצים שאני אעשה בערוץ שלי, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.